שנה שעברה הייתי בפעם הראשונה בסליחות בכותל, זה היה חוויה באמת של פעם בחיים, ועכשיו עם האנרגיה של כולם והזעקה הרגשנו את זה קרוב ללב. אני אופיר אנגרסט, אח של מתן אנגרסט, חייל חטוף שנלחם ונתן את כל כולו. וישמור וינצור, יחמול וירחם על החטופים והחטופות בתוך שאר אחינו בית ישראל הנתונים בצרה ובשביה, בעבור שהקהל מתפלל בעבורה, הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם ויוציאם מחושך בצל מוות, ומפרותיהם ינתק וממצוקותיהם יושיעם, וישיבם מהרה לחיק משפחותיהם.